חברים, תעשו שתי שורות, רבוי צהי, תתחילו ללכת, כיוון מהשערים, כיוון מהשערים, רבוי צהי למעלה, כיוון מהשערים, גאולה, כיוון מהשערים, גאולה, תתחילו ללכת, תתחילו ללכת, תתחילו ללכת, תמשיך, תמשיך. פיקוח נפש, לפיקוח נפש, לעשות דרך, שהכל נעשה פה, ופיקוח נפש, תעשו שורות, פיקוח נפש. פיקוח נפש, והכל עושה פופס. תרים את המחשוב, תרים את המחשוב. מחשורת. הקהל מתבקש ללכת לכיוון מאה שערים. הקהל מתבקש ללכת לכיוון מאה שערים. תבואי צהי. תמשיכו ללכת, תעשו שרשרת, חומר הטוילה, תעשו שרשרת מסביב למיטה, תעשו שרשרת מסביב למיטה. רבותיי, תמשיכו ללכת, כיוון מהשערים, גאולה, תמשיכו. מי שלא טבל, שלא ייגע במיטה. מי שלא טבל, שלא ייגע במיטה. לא יישב בשביל צד הישראל. נו, פיקוח נפש, לעשות שורות תמשיך ישר. לעשות שרשרת, פיקוח נפש. להמשיך ללכת ישר לכיוון מאה שערים. להמשיך ללכת לכיוון מאה שערים, שהרי לא יעמוד. להמשיך ללכת לכיוון מאה שערים. כל השומרים להתרכז במקום אחד. כל השומרים להתרכז בכניסה של הישיבה. כל השומרים להתרכז בכניסה של הישיבה. רבוי צהי, תעשו שורה מסביב למיטר. מסה גרוי סקי, ארום דימיטה, מקרן גי. רבוי צהי, כולם לעשות מסביב למיטה, מעגל גדול, לא להידחף קרוב למיטה. איפה תקי, כפר דימיטה. Whoever didn't go to mikveh should not touch the meter. Whoever did not go to mikveh today should not touch the meter. Please make your circle around the meter. Don't push. מבקשים מכל הציבור להמשיך לכיוון מאה שערים. להמשיך לכיוון מאה שערים. להמשיך לכיוון מאה שערים, לפתוח שורות, לפתוח שורה. זה פיקוח נפש, פיקוח נפש, לפתוח שורות, לפתוח שורות. Whoever didn't go to mikveh today should not touch the meter. If the fire is going up to the Chof Meshach, please make a circle around the meter. The meter is going to Chof Meshach through Gola to my mikveh by foot. Whoever didn't go to mikveh should not touch the meter. Rabbi Yisai, לא נעמוד כולם סביב המיטה, לעשות מעגל גדול מסביב למיטה, ורק התלמידים הקרובים ומי שטבל יהיה ליד המיטה. רבוי צהי, אפס, מסטה גרוי שקי, תרום דימיטר. תיקן משגל הזה, סעסקונר, מחנה גרוי שקי, משתה לדשתות, מחנה גרוי שקי, תרום דימיטר גי, זה יותר מגי זוס גיחר. רבוי צהי, משנה גרוי שקי, תרום דימיטר, לעשות מעגל מסביב. לא להידחף כולם ליד המיטר, סכון השרפושת, וזה לא הולך, המיטר עומדת, זה לא כובד, רבוי צהי. לא לעמוד ליד המיטר כולם, המיטר עומדת במקום ולא מתקדמת, רבוי צהי. משנה גרוי שקי,
שהמידה תוכל להתקדם. טוב אל הטוירו, רבו ישראל. Whoever didn't touch to go to the mikveh should not touch the mikveh. Whoever didn't go to the mikveh should not touch the mikveh. Please make a circle around the mikveh, up to your pulse may assure him to go down the mikveh by foot. Please don't push the comments to the washing. Don't push. להמשיך הלאה, לפתוח שורות, לפתוח שורות. פיקוח נפש, לפתוח שורות. ורואי לא מושתי רחוב זוננפלד ולרוקן ברחוב מאה שערים ודימיטל לכן המתקדם זי כל הקהל שעומד ברחוב זוננפלד שיקח שמאלה לעלות לכיוון מאה שערים שעמיטל תוכל להתקדם איבט נוחם על רבי שי מחטה קייט ארום דימיטל ומיז'י צופיל מנשלם דימיטל דימיטל שתי צנישקל קומץ Der ganze Urlaub im Schuhi soll auch mit Kadem sein, der Kibun Kikir Ashabi. Whoever is standing by Rav Sonnenfeld should go up to Rav Meishar towards Gula. Whoever then goes to Mikveh should not touch the Mikveh. Please don't push. ראוי לו שנמצא ברחוב מפורום ללכת לכיוון גאולה להתחיל להתקדם לרחוב לכיוון גאולה לא לעמוד, להתקדם, להתקדם Whoever didn't go to mikveh today should not touch the mikveh. Whoever didn't go to mikveh today should not touch the mikveh. If you don't touch the mikveh, please go up to your house and show him to the Ura to our mikveh by foot. Rabbi Yisai, the Ale Roshteyen, the Chok Zonenfeld, the Yaruke, the Kibun, the Asha'im. The Chok Meshorim, the Roshteyen, the Chok Meshorim, the Chok Meshorim, the Kibun, the Kikar Ashabes. ארום דימיטה זו במחמה, גרויסה קייט מי שלא טבל, שלא ייקה במיטה ורסי צפניל גיטלו זו משתונן דימיטה וזו מחמה, מעגל, לעשות מעגל מסביב למיטה לא כולם לעמוד ליד המיטה, המיטה עומדת, זה לא כובד הפרר, רבי ישראל לא לעמוד כולם ליד המיטה, לעשות מעגל גדול שהמיטה תוכל להתקדם כל הקהל ברחוב זוננפלד שיעלה לכיוון רחוב מאושה אורים אלה שעומדים ברחוב מאושה אורים להתקדם לכיוון קיקר השבת רבו ישראל, לצאת מהבית מדרש של הישיבה יש רבונים ורשישיבת לתת להם לצאת בחובת רבו ישראל, מה אחלה? מסלול הלוויה, רחוב מאה שערים, סורי ישראל, הולכים ברגל טוירו מציון לכיוון הר המנוחס. מלוואי הגי רחוב מאושה אורים, כיכר השבת, גאולה, טוירו מציון, צוהר המנוחס. Please go to Rehov Meir Shorim through Gula to Har Menuchot. The Levi is going by foot to Meir Shorim, Gula, Har Menuchot. Whoever didn't go to Mikveh today should not touch the Mikveh. תנו לצאת מהבית מדרש של הישיבה לא לעמוד בכניסה, לתת לצאת לכל הראש ישיבת מהבית מדרש רבו ישראל, איכפת נוח עמול נחנה מאגר, חרוב דימיטה נשאל את החשוב של דימיטה
Βάρε, Κέι, Τρεσόπ, Μέχρι Σιρόδη, Σπέτερ, Τόμι, Κόιν, Τόιρο, Μιτσίοι, Τουβούς, του Άγα Μελούχερ. לרדת, לרדת מהרכב, לרדת מהרכב. מי שרוצה לשתות, יש פה שתייה בכניסה לישיבה, יש משאית של שתייה, כל אחד יכול לשתות. ליד מקום בלי שם. רבו ישראל, לא לעמוד בכניסה מהביס מדרש, לתת לכל הראש ישיבס לתת מהביס מדרש של הישיבה. דילבאי גייט, רחוב מאושר אורים.